במקום במקים שנקרא לו הבית, גר אדם מבולבל שנקרא לו אני. כי למרות שיש כסף יש הרבה אנשים אני נפשי עכשיו מעונן, עכשיו מעונן, עכשיו מעונן, עכשיו מעונן. במקום די מגיע שנקרא לו הבית, ההורים מפרדים שיהיה יותר טוב, אבל הבית שלי הוא נמצא בין רחוב לרחוב. תודה רבה לכם, הכל!